טוב, שלום וברכה, צהריים טובים. אנחנו לומדים תנ״ך. תדלינו ללמוד תנ״ך, ברוך השם. ובפעם הקודמת הגענו, מה למדנו? למדנו את פרק, פרק ב', נכון. יפה, הגענו לפרק ג', והנער שמואל משרת את אדוני לפני עלי, כן, הביטוי הזה של שירות. ודבר אדוני היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ. ויהי ביום ההוא, ועלי שוכב במקומו, ועיניו החלו כהות, לא יוכל לראות, ונרד עינטרם לא יכבה, ושמואל שוכב בהיכל אדוני, אשר שם ארון אלוהים. יש פה כמובן איזה דיון, איך שמואל יכול לשכב שם, הרי שמואל הוא לוי, הוא לא כהן. הכוונה, הוא שוכב במקום הכי קרוב. שאליו יכול לשכב בתור לוי ולא בתור כהן. זה גם משכן שילה, זה לא ה... ויקרא אדוני אל שמואל ויאמר הנני. וירוץ אל עלי ויאמר הנני כי קראת לי. ויאמר לא קראתי שוב שכב וילך וישכב. ויוסף אדוני כראו עוד שמואל ויקום שמואל וילך ידע ויאמר הנני כי קראת לי ויאמר לא קראתי בני שוב שכב. ושמואל טרם ידע את אדוני וטרם יגלה אליו דבר אדוני. ויוסף אדוני קרוא, שמואל בשלישית ויקום וילך אלי, ויאמר ענייני כי קראת לי, ויאבן אלי כי אדוני קורא לנער. ויאמר אלי לשמואל לך שלך, ואיים יקרא אליך, ואמרת דבר אדוני כי שומע עבדיך. ויאמר אלי לשמואל במקומו, ויבוא אדוני ויתיצא ויקרא כפעם ופעם שמואל שמואל, ויאמר שמואל דבר כי שומע עבדיך. חזרנו עם שהוא לא אמר דבר השם כי הוא לא היה בטוח. ויאמר אדוני אל שמואל הנה אנוכי עושה דבר בישראל אשר כל שמות תצילנה שתי אוזניו. ביום ההוא הקים אל עלי את כל אשר דיברתי אל ביתו החל וכלה והגדתי לו כשופט אני את ביתו עד עולם בעוון אשר ידע כי מקללים להם בניו ולא חיהבא זה אחד מהמקומות שבהם קינה הכתוב היה צריך ללכת להיות כתוב כי מקללים חלילה לי בניי בניו אבל דרך כבוד הכתוב מכנה להם בניו ולכן נשבעתי לבית עלי מתכפר עוון בית עלי בזבח ובמנחה עד עולם וישכב שמואל עד הבוקר ויפתח את דלתות בית אדוני ושמואל ירא מהגיד את המראה אל עלי אל, אל ויקרא עלי את שמואל, ויאמר שמואל בני, ויאמר ענייני. ויאמר, מה הדבר אשר דיבר אליך? אל נא תכחד ממני, כי יעשה לך אלוהים יוסיף, אם תכחד ממני דבר, מכל הדבר אשר דיבר אליך. ויאמר לשמואל את כל הדברים, ולא כיחד ממנו, ויאמר אדוני הוא הטוב בעיניו יעשה. ויגדל שמואל, ואדוני היה עמו, ולא יפיל מכל דבריו ארצה, וידע כל איש ישראל, וידע כל ישראל, סליחה, ועד באר שבע, כי נאמן שמואל לנביא לאדוני, ויוסף אדוני להיראו בשילו, כי נגלה אדוני אל שמואל בשילו בדבר אדוני, ויהי דבר שמואל לכל ישראל, ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה, ויחנו אבן עזר ופלישתים חנו באפק, אני עוצר כאן. שימו לב שבסוף הפרק יש המון המון הפסקות, המון רווחים לבנים כאלה, נכון? כאילו צריך מין במפרים כאלה שעוצרים אותנו. השם הוא הטוב בעיניו יעשה, הפסקה. ואז ויגדל שמואל, השם, הפסקה. ויוסף אדוני יראה את זה דבר שבו לכל ישראל הפסקה. מה פשר ההפסקות האלו? ננסה להבין היום בעזרת השם. מה? הבנתי, הלאה, הלאה, בסדר. תראו, הם, הפרק הזה, יש בו כמה יסודות מאוד מאוד חשובים בענייני הנבואה. קודם כל, אני רוצה רגע להמשיך משהו שדיברנו עליו בשבוע שעבר. אולי זה הגיל, אולי... משהו אחר, גישה אחרת, אבל אנחנו רואים שגם כאשר מגיע איש האלוהים אל עלי ומוכיח אותו, הוא או לא, אומר לו, הבנים שלך הולכים בדרך לא טובה, וגם כאשר שמואל אומר לו את זה, עלי הוא פסיבי, הוא לא, לא עושה עם זה כלום. הרי כל המטרה של נבואה שנאמרת, נבואת פורענות שנאמרת למישהו, בין אם זה לעם ישראל או ליחיד, זה כדי שתשנה אותה מפני שנבואת פורענות. אבידא דה באטלה, אם נעשה איזה מלאכה, איזה פעולה, אז היא יכולה להשתנות. ואלי לא עושה כלום. הטוב בעיניו יעשה כאילו, מה זה הטוב בעיניו? הטוב בעיניו זה תלוי בך, אם אתה תיקח את הבנים שלך ותנער אותם, אז יכול להיות שהכל ישתנה. זה מין איזה, ראינו את זה כבר מקודם, שהקדוש ברוך הוא, נכון? כתוב אצל בניו של אלי, Uh, ולא, ולא ישמעו לכל אביהם, כי חפץ אדוני לעמיתם. הקב"ה חפץ אם משהו יקרה, אז הוא קורא, כמובן. ואלי לא עושה, חוץ מלתת להם איזה תוכחה קטנה, הוא לא עושה עם זה הרבה. אולי הוא כבר באמת מאוד מבוגר, הוא בן 98, עיוור וכולי. הפסיביות כאן מאוד מאוד, על הרקע של הפסיביות הזאת, מאוד בולטת הדומיננטיות של שמואל והפעילות שלו, וכך שהוא נאמן, uh, uh, הוא משרת, והוא רץ, והוא הולך, וכל ישראל יודעים שנאמן שמואל, ו... מדן ועד באר שבע, זה אומר שגם שמואל מסתובב, מתחיל כבר את האירוע של ההסתובבות שלו, בסדר גמור, גם... אז זה רק איזה מין אינדיקציה כזאת להבחין. אבל השאלה המרכזית היא, למה בכלל הקדוש ברוך הוא מספר את זה לשמואל? הרי אלי יודע, בפרק הקודם כבר נאמרו הדברים לאלי, הוא יודע שנכון, אה, הנה הם באים, וגדעתי את זרוחיו ואת זרוע בית אביך ויהיה זקן בביתך, זה בפרק הקודם. והיא בתת שער מהון ובכל השירותים את ישראל ולא לזקן כל הימים. בקיצור, כל הנבואת פורנות כבר נאמרה לאלי. אז למה להגיד את זה לשמואל? נו? אלי מאשר אלי מאשר בסדר. אני שואל שאלה קדמונית. אני שואל שאלה קדמונית, לא על הנבואה, אלא למה בכלל הקדוש ברוך הוא עושה את זה, מה הצורך? אז בואו ננסה רגע להבין מה קורה כאן. יש כאן הערה נפלאה של הגאון מווילנה, לפרק הזה, והיא וההערה הזאת היא אמנם היא הערה כאילו מקומית, אבל היא בעצם אמירה מאוד מאוד עקרונית, שחשוב מאוד להכיר אותה. הגאון שואל, למה בכל פעם שהקדוש ברוך הוא ניגע לשמואל, אז שמואל רץ לעלי? הוא, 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 הוא לא יודע מי, הוא חושב שעלי קורא לו, אבל... אבל כאילו, למה זה, למה הוא בטוח שאני קורא? למה הוא לא חושב שזה מישהו מבחוץ קורא לו? הוא אומר הגאון לוויללה, תשובה פשוטה. הקדוש ברוך הוא נגלה לשמואל בקולו של עלי. כשנאמר הפסוק הזה, אה, ויקרא אדוני אל שמואל ויאמר הנני, זה היה באוזניו של שמואל בקול שלי. כלומר, שמואל שומע את עלי קורא לו, ולכן הוא רץ. הוא אומר לו, הנני, פעם, פעמיים ושלוש. ואז, עלי מבין שזה לא הוא, אלא הקדוש ברוך הוא אומר לא לו, תקשיב, הפעם הבאה, דבר כי שומע עבדיך. דבר השם כי שומע עכשיו, זה עוד יותר מעניין. אז למה הקדוש ברוך הוא נגלה לשמואל בקולו של עלי? זה קשור לפסוק שפותח את הפרק הזה, ונר אלוהים טרם יכבה, ושמואל שוכב בהיכל אדוני אשר שם ארון אלוהים. הפשט הוא, נר אלוהים, הנר המערבי, המנורה, דולק. אבל חז"ל כאן, השתמשו בפסוק הזה כדי לבטא את מסורת הדורות. טרם שקבע נרו של... זה... מה? וזרח השמש ובעה שמש. עוד רבי חייא אז רבי, רבי אז רב. כאילו, יש איזו מסורת שעוברת חפיפה מסוימת. הרמב״ם אחרי זה, בתחילת uh, משנה תורה, הרמב״ם בהקדמה, מביא את כל הבתי דין אחד אחרי השני, ממשה רבנו ועד, uh, ועד הבית דין האחרון, 40, 40 בתי דין שעמדו, 40 דורות. הרמב״ם מונה אותם אחד אחרי השני. זה מאוד מאוד חשוב. המסורת מאוד חשובה. עכשיו, יש פעמים שהמסורת עוברת בצורה טבעית. אם הבן ממשיך את אביו, אז המסורת עובדת בצורה אה, טבעית, אבא יעביר את הכל לבן, יספר לו, מצוין. ו... אבל אם יש בדיוק את הפער הזה בין הדורות, אז ההיגיון שלנו האנושי היה אומר, אוקיי, בואו נפרק את בית עלי ונקים משהו חדש. אבל זה רואים שהנביא מאוד מאוד מתאמץ להגיד, למרות ששמואל עתיד להחליף את עלי, ולמרות שבית עלי הם כרגע חוטאים, בניו חוטאים, והוא לא ממחה בהם וכולי, למרות זאת חשוב מאוד לשמור על המסורת. המסורת הכוונה המסירה מדור לדור, ומי שמוסר לשמואל למעשה את הנבואה, זה עלי. הוא אומר, למרות שזו נבואה נגד עלי, הקב"ה ארגן את זה בצורה כזאת ששמואל יקבל את זה מעלי. כי זו המסורה, זה משה קיבל תורה לסיני, הוא מסרה ליהושע, לזקנים, לנביאים, וזה מסר לזה, זה מסר לזה, עלי מסר לשמואל. אז יש פעמים שהמסירה היא פשוטה, משה מוסר ליהושע, זה מובן, זה פשוט, זה יהושע תלמיד נאמן של משה רבנו, משה מעביר את הכל ליהושע, זה מצוין, אבל יש פעמים שהמסירה היא אירוע מורכב, כי זה בדיוק הולך להיות שינוי כיוון. אז האם שינוי הכיוון הזה ינתק את המסורת או לא? עכשיו, תראו כמה הדבר הזה חשוב. בסדר? Okay. אתם יודעים שאחת הסיבות שאנחנו היום מאוד מאוד מוגבלים ביכולות שלנו ליצור אה, אה, פסיקות הלכה אה, שנצרכות, נאמר כך, בסדר? אה, בדור שלנו זה העובדה שאין לנו היום סמוכים. אין סמוכים. מי הם הסמוכים? סמוכים, אלו תלמידי חכמים, שנסמכו על ידי רבם, שנסמך על ידי רבם, שנסמך עד משה רבנו. סמוכים יכולים לדון דיני גזלות, דיני חבלות, דיני קנסות, דיני נפשות, לתקן תקנות, לגזור גזרות. אין לך סמוכים, אתה בעצם אבוד. את יודעת, הסמיכה הייתה בישראל אבן היסוד של ה... וזה פה. כלומר, גם בדורות מאוד מורכבים, הגמרא מסכת סנדרין מתארת את מסירות הנפש. של רבי יהודה בן בבא על השמיכה, שנכון, הרומאים גזרו על השמיכה והוא הלך, הרומאים גזרו שמי שסומך ייהרג, ומי שנשמח ייהרג, והאיש שסומכים בה תחרב. אז הלך רבי יהודה בן בבא ומצא מקום שהוא אקס-טריטוריה, ושמח את תלמידיו, ובדיוק הגיעו הרומאים, ואמר להם, תברכו, אני כבר אשאר פה, העיקר <אח> שאתם תנצלו, והוא שמח חמישה תלמידים בדרום, ואותו הרומאים הרגו, אחד מעשר תהרוגי המלכות. <אח> שמיכה מסרו עליה את הנפש כי היא היסוד של יכולת העמדת טוב, ידועה ומפורסמת, נגיד על זה כמה מילים, המחלוקת על השמיכה, אז איך תחזור השמיכה? אם זה משה, כאילו תלמיד מפי רבו, מפי רבו עד משה רבנו, אז ברגע שזה נקטע, השמיכה נקטעה, אתם יודעים איפה? בימי הילל השני, נכדו של רבי יהודה הנשיא, הוא היה אחרון הסמוכים, זהו, כבר הרומאים כבר שלטו כאן, מרכז התורה בארץ ישראל, אין, אין שמיכה אלא בארץ ישראל. ומרכז השמיכה בארץ ישראל מאוד מאוד התרועע, וכבר לא היו מספיק חכמים כוללים כדי שניתן יהיה לסמוך אותם, והוא היה אחרון הסמוכים, הוא תיקן את הלוח שלנו. העובדה שאנחנו חוגגים פסח, שבועות וכולי, זה לא כי לפי החשבון שלנו יצא, אלא זה כי הוא עשה את החשבון אז, לפי הלוח, וקידש את כל המועדים קדימה מכוח היותו סמוך, כי אין מועדים ללא סמוכים, ככה פוסק הרמב"ם, במצווה קנ"ז, במצוות עשה קנ"ז בספר המצוות, שאם חלילה לא יהיה זה, אז אין, אין, חלילה בטלה התורה אז הוא, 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 הוא קבע, והוא אצלו זה נפסק, אז איך זה יחזור? איך זה יחזור? אז חלק אומרים, איך זה יחזור? אליהו הנביא יבוא לפני, זה אליהו הוא סמוך, הוא יסמוך. הרמב״ם מסרב לקבל את המופתים האלה והניסים, אז אליהו, אנחנו צריכים, כתוב, השיבה שופטייך כבראשונה ויצאייך כבתחילה. אז זה אומר שלפני בוא הגאולה כבר יחזור המשפט. אז מה אומר הרמב״ם? איפה הרמב״ם אומר את זה? לא. הרמב״ם אומר את זה בשני מקומות. במקום אחד, בפירוש המשניות על מסכת סנהדרין, בפרק שני נדמה לי, הרמב״ם מדבר על זה, הוא יראה לי מדעתו. יראה לי. שאם יתכנסו כל חכמי ישראל וישמחו אחד, הוא יהיה סמוך והוא יוכל לסמוך אחרים. איפה אתה יודע את זה? כי הרב אומר, כי כתוב, אשיבה שופטאייך כבראשונה ואתה איך כבתחילה. ובפירוש המשניות הוא אומר את זה בצורה מוחלטת. בהלכות סנהדרין, שם הרמב״ם גם כן מביא את הדבר הזה, הוא אומר יראה לי וכולי, אבל הוא מסיים בהלכה והדבר צריך הכרע. ולא ברור האם הוא מסיים את זה על זה או על משהו אחר שכתוב שם בהלכה. וזה היה שימש רקע גדול למחלוקת גדולה מאוד, שהייתה לפני 500 שנה בצפת. בית יוסף הוא, הוא חלק מהמחלוקת הזאתי, אבל מי, מי הזה, מי היה, אתם יודעים? מי... לא הרידבז, לא. לא גלנתי משהו. לשלוט בהיסטוריה של עם ישראל, שלנו הרלוונטית. מי, ש... <coughs> מי שהוביל את הרעיון הזה, קודם כל, לרעיון הזה היה לו לסמיך. אה, אה, שנייה. לרעיון הזה היה אה, טריגר. מה היה הטריגר? לצפת הגיעו יהודים אנוסים מספרד שהתנהגו כנוצרים, ולא הסכימו לקבל אותם ונידו אותם. אז הם אמרו, אולי אם נקבל מלקות בביתים סמוכים, כיוון שלקח איכה הוא. אבל כדי לתת מלכות צריך בדין סמוכים. אז קם רבו של רבי, רבי יוסף קארו, רבי יעקב ברב, רבי יעקב ברב, הוא אמר, אני רוצה לחדש את הסמוכים, לפי הרמב״ם הזה. פסק את הרמב״ם הזה להלכה, הוא אומר, הדבר צריך אחריו, זה לא הולך על ההלכה הזאת, זה הלכה על הלכה אחרת, על סוף ההלכה, ויחד עם פירוש המשניות, כינס את כל חכמי, אז המרכז התורני בארץ ישראל היה בצפת, כינס את כולם, הם שמחו אותו, והוא שמח איתו עוד שלושה, רבי יוסף קארו, ואת המבית, ונדמה לי גם אני זוכר נכון? אלה היו הסמוכים. והם התחילו לעשות שם כל מיני דברים. ואז חכמי ירושלים בראשות מהרלבך, מורנו הרב לוי בן חביב, שהיה הרב של ירושלים, שלחו לו מכתב, אמרו לו, מה אתה סומך? מה אתה עושה כאן עניינים? קודם כל, הרמב״ם לא, לא, לא הכריע את זה סופית. ודבר שני, גם לפי דעתך שהרמב״ם אומר, אז צריך להיכנס כל חכמי ישראל, ולנו לא קראת. ורבי יעקב ברב עונה להם בתקיפות יותר, אומר, לא קראתי לכם כי אתם לא נחשבים חכמים, אתם לא חלק מה... נכנס בהם. מי שרוצה, זה כתוב בקונטרס השמיכה בשוט מהרלבך. קונטרס ארוך, פעם למדתי את כולו, ויש שם אגרות תקיפות ביותר מרבי יעקב ברב למהרלבך. הוא נכנס בו ב-150 קמ"ש וכל זה. בסופו של דבר, הלשינו על רבי יעקב ברב שהוא עושה כאן שמיכה, והשלטון שהיה כאן, נדמה לי, השלטון העות'מאני כבר. ראה בזה מרידה, ורצו לתפוס אותו, ונאלצתי לברוח מחוץ לארץ. והוא כותב, כמעט עשו לי מה שעשו לרבי יהודה בן בבא, ונאלצתי לברוח על נפשי, וכולי וכולי, והשמיכה לא נמשכה. מי שנשמח, נשמח, מי שלא לא. ואז, כיוון שזכינו, בכל אופן זכינו לכך שרבי יוסף קארו נשמח, וזה הכינוי מרן, מאה רבנים, מאותיים רבנים נשמח, היה סמוך, הוא זכה לכתוב את השולחן הערוך שכל עם ישראל יתאחד לגביו. תראו כמה הדבר הזה הוא כמה הוא קריטי. הרב מימון רצה לחדש את השמיכה גם כן בהקמת מדינת ישראל, רצה להקים סנדרין בטבריה וכל זה. אז ידוע הסיפור בן גוריון שאל אותו איפה תמצא שונאי בצע? לו, בשביל כסף תמצא <אז> הכל. אז זה לא עברי, לא הרב קוק מאוד רצה שהרבנות הראשית תהיה סמכות תורנית מרכזית, ואולי בהמשך, אם כולם, אז אפשר יהיה לסמוך את ה... גם מהדבר הזה התרחקנו, לצערנו הרב, רואים את המצב היום גם, שאפילו לא, אין בחירות, ובעזרת השם תפלל שהמוסד הזה ימלא את יעוד הכל נובע מן הפרק הזה. המאמץ, על הפסוק הזה, ונר אלוהים טרם יכבה, עד שלא שקעה שמשהו של עלי, זרחה שמשהו של שמואל. יש, המקל עובר, יש מראש צליחים, זה המון, זה, זה עוצמה, אתם יודעים, זה כמו בתזמורת. אתם מכירים קצת מוזיקה? תזמורת, תזמורת היא, כמו, היא בנויה כמו בית. בתזמורת יש לה את ה... את ה כמו הרהיטים, כמו התאורה, כמו הזה, יש לה רצפה. שהכל עומד על הרצפה. מהי הרצפה של תזמורת? התופים והבס. מה עושה בעיקר הבס? מה הוא עושה כל ה... זה? מה? לא, לא, אני לא צריך לזוז. אני צריך לתת פה את ה... שכולם ידעו על מה הם דורכים. ואז משם יש. גיטרה חשמלית, קינוך, עליל צד, משתוללים. אבל יש למטה רצפה. הבס זה ה... מסורת העוברת מדור לדור, המקל העובר מאב לבן, מרב לתלמיד, מבית דין לבית דין, מסורת הפסיקה, זה הבעיה. ולכן זה מאוד מאוד חשוב. המלכות בישראל לא תקום מתוך חורבן טוטלי של ספר שופטים ללא שום מעבר. יהיה מעבר. שמואל הוא יהיה הדמות המחברת בין העולמות. מגשרת. הוא היה חלק מספר שופטים, והוא יהיה חלק מ... ספר שמואל כממליך מלאכימה. החוליה המקשרת היא מאוד מאוד חשובה. בסדר? יפה. אז זה הבנו דבר, שני דברים, נראה לי דברים וכולם. אמ... מי? למה שישנה? שמואל, היא אומרת לו, אל תפחד. אל תכחד. מה? דברים לא שונים, הוא אמר... כן? הוא אמר לדעת עכשיו, אז, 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 אז הסברנו. למה שמואל צריך לקבל את ה... למה הקב"ה מגלה לשמואל את הנבואה על אלי? אין ברירה. אם אתה רוצה להיות המשך של אלי, אתה חייב לדעת מה הולך לקרות לו. זה מחיר ההמשכיות. שמואל ודאי לא רצה. שמואל, כמו שאמר אביאל מקודם, הוא נער צעיר, אלי הוא בן 98. מה <שמואל> הוא צריך לדעת? מה הולך לנחות על אלי? אבל אם אנחנו... מה? אבל אם אלי הוא... <היה> שמואל הוא ההמשך של אלי, הוא צריך לדעת מזה. טוב, עכשיו... עכשיו, כאן קורה דבר מאוד מעניין. מה? אני רוצה רגע להגיע לסוף הפרק ולנסות להבין את ההפסקות המרובות האלה שדיברנו עליהן. מתחילה לעבור שמועה שיש נביא אמת. כלומר, לפני כן היה כתוב, ודבר אדוני היה יקר בימים ההם, אין חזון נפרץ, הכוונה שאלי, שהוא נביא, מקבל נבואה לעיתים רחוקות. ופתאום מתחילה להגיע שמועה שיש נביא. אנשים מגיעים לשילור. ושמואל אומר להם דברים, והם קוראים. כולם יודעים שנאמן שמואל אומר להם גם מה לתקן, מה הם צריכים לתקן, מה הם צריכים זה, ושמואל לא נופל מדברו ארצה. אז לאט לאט השמועה עוברת, ועוד אנשים עולים למשכן שילה, והשמועה עוברת, ועוד אנשים, וככה, לאט לאט, ויגדל שמואל ואדוני היה עמו, ולא יפיל מכל דבריו ארצה, וידע כל ישראל מדן ועד באר שבע, כי נאמן שמואל לנביא לאדוני. בום, הפסקה. למה ההפסקה? מה זה אמור עכשיו ליצור? מה, מה היינו מצפים שיקרה? היינו מצפים שיקרה כתוצאה מן הדבר הזה, זו תנועה רוחנית, עם ישראל יותר עולה למשכן, יותר מתקן את דרכיו, זה כאילו הציפייה, באה ההפסקה ואומרת, זה לא קורה. מה כן קורה? ויוסף אדוני להיראו בשילו, כי נגלה אדוני על שמואל בשילו בדבר אדוני. מה הפסוק הזה בא להגיד לי? מה הוא בא להגיד? מה, אני לא יודע. הפסוק הזה בא להגיד שכל מה שקורה, קורה בשילו, ולא קורה איפה? במקומות אחרים. כלומר, אני גר בבאר שבע, אני אומר, וואו, מגניב, בשילו, יש שם איזה נביא, איזה צדיק אחד, שם הדברים קורים מעולה, אני יכול להמשיך, מה? אני יכול להמשיך בשלי. זה מרגיע אותי. אני יודע, אתה יודע, זה כמו להבדיל, לא להבדיל, אני זוכר אה, תחושה כזאת, אני אשתף אתכם בתחושה, שנפצר רב חיים קניבסקי, זכר צדיק לברכה. הרב חיים, הרב חיים שמריהו קניבסקי. אז אתה יודע, הרב קניבסקי, הוא חושב שמעולם לא היה לו תפקיד רשמי. ודאי לא היה אף פעם ראש ישיבה, נדמה לי שגם הוא לא היה רב, אפילו לא היה רב בית הכנסת שהוא היה בו. אולי כן, רבי כנסת רשבן, אולי. אז מה כן? כל עם ישראל ידע שיש בבני ברק איזה כור גרעיני של יהודי, תלמיד חכם עצום, שיושב ולומד תורה, ומסיים את כל התורה כל שנה. זה הכל. כולם ידעו, שם הוא יושב בחדר שלו, לומד, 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 גומר, סיומים, סיומי. לא מעביר שיעורים, לא ראש ישיבה, לא מרא דעה עשרה, יושב בחדר. הדע... אל תפלא לו ללמוד, זה הכל. אתם מכירים שהוא בשלב מסוים עבר לברך בועה. התחילה אומר ברכה והצלחה. אחרי זה בועה, ברכה והצלחה. זה... ב... אין לו זמן להגיד ברכה והצלחה. בועה, בועה, יאללה. וכשהוא נפטר, שושן פורים זה היה נכון, ממש אחרי קריאת המגילה, פתאום הכור הגרעיני הזה הפסיק לעבוד. כור גרעיני. אז אנשים יודעים יש דבר כזה. עם ישראל יודעים, יש איזה, בשילו מצוין, יש שם שמואל, נביא, הכל עובד, אני יכול להמשיך מה שאני רוצה, זה אטובה, זה, זה מרגיע אותי, ולא מתחולל כאן תהליך התיקון שהיינו מצפים שיתחולל. לא מתחולל. בחוץ, החוץ, הכל מתנהל כרגיל, ואפילו במובן מסוים נהיה גרוע יותר, כי לפני כן כולם אמרו, טוב, איך נצא למלחמה אם בשילו העסקים שם המושחתים? בסדר? לא שייך. יצא למלחמה, אנחנו יודעים מה המצב, אף אחד לא משלה את עצמו. משלה, שילה, כן? אבל אף אחד לא משלה את עצמו, נכון? כולם יודעים, זה אתה לא יודע. עכשיו, ששילה הכל עובד כמו שצריך, שם נביא, הכל טוב, יאללה, אפשר לפתור בעיות. אבל לא נעשה תהליך תיקון, ולכן יש כאן הפסקה. ויוסף אדוני להיראו בשילה, כי נגנא אדוני אל שמואל בשילה בדבר אדוני, נו, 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 ועכשיו עוד פעם, ויהי דבר שמואל לכל ישראל, נו, אז מה? כלומר, כלומר, שמואל, הוא יוצא ממה שכאן הולך, ואנשים אומרים, מצוין, כל הכבוד, שמואל מלמד אותנו דברי תורה וכל זה, אבל הם לא מוכנים לעשות תהליך של תיקון, אלא הדבר היחיד שמעניין אותם זה, אוקיי, אם שמואל, עכשיו יש לנו איזה צדיק אחד, זה ההזדמנות לפתור את הבעיות הבוערות. מה עם הבעיות הבוערות? פלישתים. ולכן, ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה, ויחנו על אבן העזר, ופלישתים חנו ואפק. ואתה שואל את עצמך, מה אתה שואל? איפה שמואל? איך אתם מוצאים מלחמה בלי שמואל? הרי אתם יודעים שיש לכם נביא נאמן להשם, אתם מבינים, יוצא אתכם למלחמה. לא, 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 לא הבנת. מצוין שישב ללמד תורה, ללמד תורה, מעולה, אנחנו ודאי לא צריכים לתקן את דרכנו באיזושהי צורה. אנחנו, פשוט הוא סוגר לנו את הפינה, בטח בזכות שמואל, יאללה נוסעתא דשמיא, נוכל, אפשר לצאת למלחמה. מי מוביל את המלחמה? מי? בתיטוש המלחמה, וינגף ישראל לפני פלישתים, ויקום במערכה בסדר ארבעת אלפים איש, ויבוא העם אל המחנה, ויאמרו זה קנה ישראל. למה נגפנו, אה, אני אקרא עוד כמה פסוקים, למה נגפנו אדוני מלפני פלישתים, נקחה אלינו משילו את ארון ברית אדוני, ויבוא וקרבנו ויושב מכף אויבינו. וישלח העם שלו ויישום משם את ארון ברית אדוני צבאות יושב הקרובים ושם שני בני עלי עם ארון ברית האלוהים חופי ופנחס. מתברר שלמרות כל השינויים ולמרות כל ה... מה ששמואל עושה, שני בני עלי שומרים היטב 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 על הנכס הכי חשוב במשכן, ארון ברית, הם מנהלים את ארון ברית האלוהים. כלומר שמואל בכלל לא רלוונטי במלחמה הזאת. מתייחסים אליו, יש פה איזה נער נחמד שעושה כאן כל מיני דברים, אפילו כל מיני פרויקטים של קודש וכל זה, אבל הוא לא רלוונטי בניהול. בניהול העם, ולכן יוצאים למלחמה בכלל בלי לעדכן אותו. ולא רק שלא מעדכנים אותו, אלא כנראה הוא גם הסיבה שהם העזו לעשות את המלחמה. מדוע? מפני שהם אומרים, מצוין, יש לנו את שמואל, הוא התפלל, זה סוגר לנו את הפינה. זה התמונת מראה של המצב של עם ישראל. במקום ללכת לתהליך עומק של תיקון יחד עם שמואל, ובסוף לפתור את הבעיה, הם משתמשים במרכאות. בהיותו של שמואל כדי להגיד, אוקיי, בוא נפסור ממנו את הבעיה עם פלישתים. רק כדי להבין איך הדברים היו אמורים להיראות. אני רגע עוצר כאן, אנחנו מיד נחזור, ואתם מכירים את הסיפור, כן, הם יצאו במלחמה והפסידו גם בפעם השנייה. בפעם הבאה מי שמוביל את האירוע זה שמואל. תראו רגע, דלגו בבקשה עם עיניכם הטהורות, תדלגו בבקשה לפרק ז', בסדר? אחרי שאהרון חוזר, אחרי שהוא נפל בקרב, באים מיום שבט אהרון, פרק ז', פסוק ב', ועכשיו שמואל מוליך את העניינים פה, באים מיום שבט אהרון בקריית יערים, וירבו הימים, והיו עשרים שנה, וינאו כל בית ישראל אחרי אדוני. עשרים שנה. ואז, אחרי עשרים שנה, בא שמואל, אל כל בית ישראל לאמורים, בכל לבבכם אתם שמים אל אדוני, הסירו את עולה לך בתוככם, האשתרות, הכינו לבבכם אל אדוני, עבדו לבדו, ויצא אתכם יד פלישתים. ואיך אני יודע שזה אותו דבר? איפה פלישתים חונים בפרק ג'? מהו, מהו המקום? ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה, ויחנו על האבן העזר. נכון? לכו נכון? נכון לפרק ז', פסוק י"ב. ויקח שמואל אבן אחת וישם בין המצפה ובין השן, ויקרא את שמה אבן העזר. ב... העז... העזר. ויאמר, ב... עדנה עזרנו, זו עזר. גזירה שווה, כן? זה ממש אותה מלחמה, אבל פה זה, יאללה, אד רוק, בוא נפתור את הבעיה מהר. ופה שמואל לקח תהליך של עשרים שנה. תראו, אנחנו חיים במדינת ישראל, זה תהליכים של, הכל פה מהיד לפה כזה, נכון? ובכל אופן, <שמע> מה? <שמע> <דור>, דור, כן. ובכל אופן, ובכל אופן, זה לא, זה, לא, זה לא רק ככה. יש לי איזה תחביב, אני לא יודע אם תתייחסו לזה בטוח, תחביב משונה קצת. אני מאוד אוהב לקרוא, לא קריאת עומק, אבל כן, קרא, זה תוכניות תב"ע, תוכניות בינוי עיר. למה? כי תב"ע זה תוכניות או ל-25 או ל-50 שנה. אתה לא מתכנן משהו לזה, אתה מתכנן משהו ל-25 שנה. זה מגניב אותי. יושבים מהנדסים, אומרים, איך תראה ירושלים בעוד 25 שנה? כמה ילדים יהיו בה? כמה בתי ספר צריך? כמה גני ילדים, מה יהיה כמות האוכלוסייה, צריך לתכנן את זה עכשיו, כדי שזה בעוד 25 שנה יהיה מוכן. עכשיו תתחיל. אם אתה רוצה שתהיה פה רכבות, וזה, אתה צריך לתכנן את זה עכשיו, כי רק התכנון לוקח שלוש שנים, והיציאה למכרזים זה עוד שנתיים, והעבודה זה עוד חמש שנים, ואז בעוד 15 שנה זה יהיה, אם לא תתחיל עכשיו. אז מעכשיו מתחילים... מה? עזרא, לימוד סבל מהרכבת הזה. כן. אז אתה רואה כאילו מישהו חושב 25 שנה קדימה, 50 שנה קדימה, היינו הייתי יחד עם הרב שרקי באיחוד האמירויות, אז אחד הדברים שהמנהיג הנוכחי שלהם, וגם הקודם, שלך אבו זייד ומוחמד אבו זייד, הם שניהם אמרו, אוקיי, יום אחד ייגמר הנפט, אז מה? מה נעשה? אז הם כבר כמה שנים, זה עשר שנים, מנהלים את הכלכלה שלהם כאילו אין להם נפט. כאילו אין להם נפט. הם החליטו על זה שדובאי תהיה מרכז התחבורה העולמי בגלל המיקום שלה, ויש שם נמלים ענקים, וסחר ענקי, ושדה תעופה ענק, עכשיו מקים שדה, שדה, שדה תעופה יותר ענק, והם מתכננים 50 שנה קדימה. ובעוד 50 שנה ייגמר הנפט האחרון, אני כבר מעכשיו מתחיל לתכנן את זה. תכננים. אז אז, שמואל מוביל פה תהליך של 20 שנה, זה אירוע אחר לגמרי, זה מאוד מאוד בולט על הרקע של האין תכנון פה, של ההפסקות האלה, כאילו... זה שני צירים מקבילים, שמואל, בציר הזה, מטפל בעניין הרוחני, אבל העם לא חושב שזה קשור, מי יופי, שזה... שמואל וחבורתו יסגרו לנו את הפינה הדתית, פינת הדת, אתם מכירים את פינת הדת? כן? הפינה לצרכים דתיים, יהיה איזה דתי שיגיד לנו תהילים, ואנחנו נמשיך לחגוג, ונפתור את הבעיה. לא, לא עובד ככה, בסדר? זה האירוע, ולכן קורה פה משהו, כמובן דרמטי, יוצאים למלחמה ללא אה, שמואל. בואו נראה מה קורה כאן. מה? אבא שלהם פה? אבא שלהם פה? עכשיו, אני חושב שמה שאתה שואל הוא נכון, הוא יוצא נגדם, אבל בדרך שלו. מה? כל מי שמגיע למשכן, לא רוצה אותם, הולך אל שמואל. כל ישראל יודעים ששמואל נאמן לנביא לה' לאפוקי בני עלי, שאינם נאמנים לנביא לה' זה ברור, אבל הוא עדיין לא מחזיק את ההנהגה בידיים שלו, הוא עדיין צעיר לימים. בואו נראה מה קורה. ויצא ישראל לפליקת פשטים למלחמה, ואחרון לאבן העזר ופשטים חנו באפקט. זאת מלחמה, את המיקום שלה, מאוד מאוד מפתיע. בסדר? איפה המלחמה מתקיימת? באיזה אזור? פתח תקווה, ראש העין, סוף סוף פתח תקווה על המפה. תנו לנו... צומת אבן העזר זה הצומת שנמצאת איפה זה צומת אבן העזר אתם יודעים? צומת אבן העזר זה הצומת שנמצאת ימינה זה לראש העין וקיבוץ עינת ושמאלה זה לכיוון הכניסה אה, הצפונית של ראש העין ואזור צומת קסם זה נקרא צומת אבן העזר, שמה, איך פלישתים בל... <תקש> כן, כן, הגיעו לשם? פלישתים נמצאים במ... במ... זה, במ... בשפלת יהודה הוא אומר שהתחיל פה כרסום זוחל, כרסום זוחל, והמלחמה כבר נמצאת כאן, מרחק נגיעה, מרחק קיפוץ ללב ממלכת, ללב, ישראל, ללב נחלות ישראל באזור בנימין, אפרים וכולי וכולי. מלחמה, אני מזכיר לכם שאתה מלחמה, כי מי שיזם זה עם ישראל. צריך המון כישרון כדי להפסיד מלחמה שאתה יזמת. מילא אם תקפו אותך, אבל אתה יוזם את המלחמה, אתה... אז אתה, מלחמה, אתה... אתה קובע את התנאים. ויצא ישראל לקראת פלישתים למלחמה. וייגף ישראל לפני פלישתים ויעקב במערכה בשדה ארבעת אלפים איש. טוב, עכשיו, פסוק ג'. פסוק הזה מזכיר לי כשהיינו בתיכון, היה לנו אחד ילד אחד בכיתה שאהב לעצבן את המורה, מורה מסוים שזה, אז הוא היה שואל את המורה שאלה ועונה, אבל באותו משפט. המורה, נכון ש... נכון שככה וככה, אז הוא אומר לו, תגיד, אתה שואל או עונה? אולי? תראו את הפסוק פה. ויבוא העם אל המחנה ויאמרו זקני ישראל, נמה, למה נגפנו אדוני היום לפני פלישתים, לקחה אלינו משלו את ארון ברית אדוני ואוה וקריאו את המשלם גבינו. יש שאלה, תעצור, סוף פסוק, למה? שאלה. אולי, אנחנו לא נתנו צדקה, אולי לא חמלנו על הגר היתום והאלמנה, אולי המשכן מתנהל בצורה מושחתת, אולי הרבה מאוד דברים. הם אפילו לא מתמהמהים כדי לקבל. תשובה, אם יש להם מיד תשובה מוכנה. למה נגמר? הפתרון, ניקח אלינו את ארון פתרון טכני. מהו הפתרון? לא ניכנס כרגע לסוגיה הזאת, אולי נרחיב במזרח השם בשבוע הבא. אבל לגבי הארון, שיטת רש"י הייתה, שהיו לעם ישראל שני ארונות. שניים. ארון אחד, זהו הארון שעשה בצלאל. זהו ארון הזהב יושב הקירובים. ובארון הזה מה נמצאים? הלוחות בלבד, יחד עם ספר תורה שכתבו משה. הארון הזה לא זז מקרב המחנה, הוא נמצא תמיד בפנים, גם בזמן מסעות בני ישראל במדבר, הוא מכוסה תכלת והוא נמצא בפנים. ארון נוסף הוא ארון עשוי מעץ. זהו הארון שעשה משה כאשר הוא עלה בפעם השנייה על להר סיני, נכון? בעת ההיא אמר אדוני אליי, אעשה לך ארון עץ, עלה אליי הרה. בעת היאמרנו אלי, עלה אלי הערה, ועשית לך ארון עץ. ופסול ו... ו... שתי לוחות, ואכתוב על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר עשית ושמתם בארון. ארון עץ, <עור> כתוב. אומר רש"י, משה רבנו כשירד מהר סיני עם הלוחות השניים, שם אותם בארון העץ, עד שבנו את המשכן. כשבנו את המשכן העבירו את הלוחות השלמים, לוחות השניים, העבירו אותם לארון שעשה בצלאל. ובארון העץ, מה שמו? את הלוחות השבורים, שברי לוחות. מה עשו עם ארון העץ הזה? זה הארון עליו קראנו בשבת שעברה, נכון? וארון ברית אדוני נוסע לתור להם מנוחה דרך שלושת ימים. זה הארון שעליו אמר משה רבנו, קום מה אדוני, ויהי בנשוא ארון, ויאמר משה, ויהי בנשוא ארון, שלושה ימים לפניהם. ויאמר אדוני, ויאמר משה, קום מה אדוני ויפוץ אוהביך, וינוס ומסנחה מפניך. בפשט הפסוקים, אהרון היה מראה להם את הדרך, הניווט הטובה, איך לתקוף את האויב. אהרון היה הולך מכאן, מוסתר, איגוף וזה, שלא ילכו ככה ישר לעבר קווי האויב. זה היה אהרון העץ עשוי. והאהרון עשוי מעץ עם שברי לוחות. הוא היה יוצא איתו למלחמה. בסדר? פה יצאו עם אהרון עץ למלחמה ולא עזר. אז במסגרת המכניקה של הדת, כן, הכל מכניקה, הכל הוקוס לא פוקוסים, מה נעשה? או ניקח את הארון האמיתי, את הארון מזהב, וניקח את ה... כן. לא תשובה, לא, לא תפילה, לא צדקה. בסדר, בוא נעשה... נשים מזוזה גדולה. נשים... נעשה, נעשה איזה... קמע, כן? נעשה איזה... נדליק נר, בסדר? תקן את דרכיך, תן צדקה, תעשה תשובה, תעשה וידוי. לא, בוא נעשה איזה משהו. איזה הוקוס פוקוס כזה. הולכים אל המשכן עם בני עלי ומביאים את ארון ברית אדוני שלא יוצא למלחמה. מה עשתה הבאת הארון הזו בדיוק? נראה בעזרת השם בשבוע אז זקו ברוך.